we drop bass in your face. מה קורה אנשים? אוקיי, אז היום אני וסגי עושים בוודיקראפט מיני גיימס של בלוק ויס זומביס. סגי, אתה רוצה להסביר טיפה? כן, קודם כל המטרה שלנו כמו פלנט אנד זומביס זה להגן על הבית, על המבנה עצמו שלנו, ועשו לנו כאילו לזומבים להגיע לכאן למטה, לאיפה שאני רואה. אפשר לכמה להגיע לשם? כן, אבל אז להרוג אותם מהר. ועשו לי פה, ואם אתה נופל אתה פשוט חוזר אחורה, אין לך מה. השיא שלנו זה לשרוד רבע שעה, בוא נראה אם נצליח לעבור על זה. יש פה ברייר, שזה חומה, אתם רואים לפי הצבעים של הרול, אז אם אנחנו עושים בברייר שיש לנו 10 פוינטס. לפי נקודות, אתה פותח... כל השערים והכל. ויש גם קנונס, שזה כבר עולה 30, וזה מפוצץ את כל מי שקרוב. כן. בוא נראה אם נצליח לשבור את השיא. אני מקווה. יאללה. טוב, סגי. מה? בוא נסביר להם עוד טיפה, אוקיי. תקשיבו, בינתיים ש... בגלל שקצת זומבים אז אני בינתיים יכול להראות לכם שפה יש חנות. כן, בבקשה אני, הנה חנות. תסביר להם גם מה כל דבר. רוקט לאנצ'ר זה מעיף אחורה וגבי יורה ממש חזק. הרבה פאוור. BFB זה ממש הרבה פאוור וגם מלא פאנץ'. עכשיו פליימינג בואו זה מוסיף פליים ואינפיניטי. גריזלי בואו זה מוסיף פאוור ואינפיניטי, וסטרייקר בואו זה פאנץ' ואינפיניטי. אני מציע לכם או פליימינג או רוקט, וזה פצצה וזה עושה 60% ספיר. סגי, אני יכול לעזרה? אני הורג פה. לא הרגתי מנה... וואי אחי, הם גרועים אצלנו. תראה, לא הייתי שינה ואני יותר מהם. תראה, אחי, הם כבר הגיעו לפה, אני לא מאמין. אנחנו נפסיד איזה מהר. כן. כי הקודמים היו ממש טובים. כן. טוב, אני קולט את הצהוב. אני עוד מעט... בום, ראית? זה הרג אותם. תראה, הרג שלושה. אני יכול עוד מעט לקנות. רגע. דרך אגב, יש פה ספאון. ספאונינג, כאילו... כך, לעשות ספאון לגולם, זה עולה 33, זה גם נמצא איפה שהמוכר ההוא. עכשיו אנחנו חוסכים ל-40, לפליימינג. כן. שמשהו טיפה יותר טוב, אתם יודעים. כי אי אפשר עם הסטארטר בואו. זה גרוע ממש. אנחנו לא כאלה גרועים. מה? אחרי זה תקנה את ה... את הוורוד ואני את הסגול. בסדר. הנה עוד מעט תקנה את הפליימינג. הנה, עכשיו כבר מתחילים להופיע זומבים שיש להם חליפות. כן. יותר דיפנס. כן, יותר... אז יותר קשה להרוג אותם. ואם יש לך איזה... הנה. ורוד אמרת? הנה. רגע, הופה. הנה, אתם רואים עכשיו הכל נופל, ו... הופה, חומה. סגול. אתה עושה סגול, סגי? כן. הנה. הם טיפה יותר חזקים, וגם אם אתה מזמן גולם, אז הם, יש להם חרב, אז הם... טוב, בוא נקנה זה. מה? פליימינג בואו. אוקיי, קניתי. הנה, אתם רואים זה פליימינג? לחיסה? הופה. עכשיו אני אשתמש בפליימינג. אתם רואים? זה יורה אש כזה, נכון? זה טיפה יותר טוב. וזומבים שפשוט נתקעים על הדברים האלה ולא זוזים. אבל רוב זומבים לא ככה.
כבר יש לי שלושה פה את הזה, רק לאחד אין. אני אעשה את הירוק. לא, לעשות הירוק, או... לא, את הכתום, ואני תתחילת. לא, גנב! שאלה. מה אני עושה, תזכיר לי? כתום? אתה כתום. דרך אגב, לבזוקה יש פחות, אפשר להשתמש בה פחות מ... מהפליימינג ומה... היא נשפרת יותר מהר. כן, היא נשפרת הרבה יותר מהר. מקבלים אותה כבר רבע שבורה, 13 ושבור, סליחה. ונשאר לך רק רבע לשבור, אז זה נשבר מהר. אבל אפשר להסתדר איתה, מי ש... זה נוח לו, אז עדיף לו לקנות כאלה במקום להשתמש בהפליימ. לא, עכשיו אני לא אגנוב לך. יש גניבה. אוף. מי עשה את הירוק עכשיו? מי האידיוט? לא יודע, לא, זה טוב. לא, זה לא. איך הוא נתקע? טוב, אני הולך לקנות גולם. בסדר. גם אני. לא, חכה. אל תקנה גולם, תקנה רוקט. הנה גולם. כל שנייה יורד לו החיים. קונה גולם. נו, שנב, לא. סורי. אחי, אנחנו צריכים את זה. למה כולם על צד אחד? מה, אנחנו מפגרים? כי תראה כמה יש כאן. גם שם יש. אתם רואים, הגלמים שלנו... תראו, רגע, אני אחכה שהוא ירביץ לו. הופה, ראיתם? עוזרים לנו. טוב, בוא נדבר טיפה על הערוץ. רוצה סרט? כן. אוקיי. עכשיו, בעיקרון, בערוץ הזה אנחנו רוצים לעשות כל מיני דברים. כמו ספיישלים, לדוגמה, איזה... שתשתתפו איתנו. כן, נגיד... או ספיישל של סרטון ארוך מאוד. כן, מי שרוצה שיעשה קומנט וירשום את הסקייפ שלו, ואנחנו כנראה נעשה את הספיישל. תלוי בסאבי. כן. לנו, אין לנו כל כך בעיה לעשות ספיישלים עם אנשים. כן, אנחנו ממש ערוץ מתחיל, כי בינתיים יש לנו רק סאב אחד. כן. אני מאמין שכבר חלק מאנשים שיראו את זה כבר לא יש סאב אחד, אבל בינתיים יש סאב אחד. נפסלנו. איך? טוב, לא משנה. אני לא מאמין. טוב, מקווה שנהנתם. כן, גם אני, תזכרו, סאב, לייק וקומנט, ו... זהו. בסרטון הבא.